שלום, רשמים, מה קורה שמות? כאן שעון. אני לא יודע למה אני מקליט סרטון. בטלפון. עוד פעם. אחרי שאמרתי שאני אנסה, לא חשוב. הערוץ הזה מת. לא, הוא לא, אבל לא חשוב. אנחנו בלג'נד. ברוכים הבאים, סלש... שלומות חזרה? לא יודע מה להגיד. בכל מקרה... אני רוצה לדבר על משהו, אני יכול לדבר על משהו, משהו מפריע לי. רוב הדמויות יש להם סטטים. תפעה, נכון, זאת אומרת צריך וי-פיי. בכל מקרה. לרוב הזה יש פאוור לבל, ויש סטטים של חיים, זה, זה, זה. החיים יכולים להיות מושפעים על ידי הצוות שלך. זה נקרא Z-Ability. והצוות שלי עובד מאוד מצוין כאשר כל הזאביליטים משפיעות אחד על השני בצורה די גבוהה. אני לא בדיוק הסתכלתי מה כל דמות עושה, אבל אני יודע שיש לי אחלה סטרייק, שזה מכות והקלפים מהסוג הזה, בלאסט נחמד, חיים, ואני דמות, יש לי צוות חזק. כולם בלבל מקס, הכוכבים זה, אני לא בדיוק שולט בזה ב-100%, במקרה יצא לי 14, ואני משחק בסטורי, יש מלא דברים לעשות בסטורי, ובאיבנטים, אלה איבנטים, יש את נאפה, הכל בסדר, זה, הכל ביחד טוב. קלפים ברמה 800, זה יחסית קל, אני אפילו אראה לכם, אני אעשה עכשיו את זה. כמה שיותר מהר נבחר, רוב הצוות שלי עשוי מגוקו, אז נבחר גוקו, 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 גוקו. זכרתי שאני בוחר את גוקו, בכל מקרה, אני אחזור כשזה ייתן. אוקיי, פאק, תזכור את לעצמי, לחוץ על לעצור ואז להתחיל את הסרטון. אז אנחנו בלג'נד מקבלים וחוטפים מכות. הם ברמות 800 אז אני די רוצח אותם כי מ-1000 ל-1500 זה הרבה כוח, כאילו. זה נותן יותר בוסט לכוח מאשר שאר הרמות כן. זה משחק פשוט, אני מציע לכם להוריד אותו, הוא די כיפי. יכול לשעמם לפעמים, אבל זה המטרה. המטרה היא שתשחקו שעה ביום, לא יותר מזה. כאילו, שעה זה גם מוגזם, אבל יש אנשים שמשחקים איזה 5 שעות, אז... מי אמר שאני זה שמגזים פה? קח קצת קיה, טטה. פאק לא. כן, זה לא. ויש לי רק קלף אחד כזה, תודה רבה. אני החלפתי או שהוא החליף? בכל מקרה אתם רואים, החיים שלי כמעט ולא ירדו, הכל נחמד, אני רק אתקוף פה. אני ממש מצטער שאין לי דרך לערוך את הסרטונים האלה. בכל מקרה. אז אני מחסל אותו, כן. אפשר אפילו להבין קצת איך המשחק הולך מאיך שאני זה. יש קלפים, צריך לבדוק, טוב. ספציפית עכשיו לא. זה, הכל טוב, הכל נחמד, עשיתי משימה, אוקיי, קיבלתי דברים, חרטה, צ'אלנג'ים שיש לך לעשות, הכל טוב. זה נאפה, ואז משום מה הם הוציאו מלא קלפים, כאילו, יש כבר מלא איבנטים, יש איבנטים של טארלס, יש זה, רוב אלה הם אקסטרים קרקטר, היה של פריזה שהוא היה ספארקין, זה בעצם אירו, זה הכי פחות... הכי קל להשיג, אקסטרים זו טיפה, קלף טוב, וספארקינים הם הטייסטי סטאף, הם הלג'נדרי פה. טוב, לפחות כרגע, כנראה הם יעשו עוד רמה, אבל כרגע זה הכי טוב שאתה תקבל. וגם יש קלפים יותר טובים מאחרים. זה אקסטרים קרקטר. עכשיו, פעם המשחק הזה יכל לעלות קלפים רק עד רמה 1000. וכשהיה ספארקינג הם החליטו לשים קרקטר ברמה 1200, 1300 ו-1100.
פה הם החליטו, בגלל ש-1500 זה המקס-מקס, לשים אותו. אוקיי, אז זו בעצם גרסה אדומה של קלף שקיים במשחק, פשוט ב-5 כוכבים, ברמה 1500, וזה לא בסדר בשיט. כל הצוות שלי הוא יותר חלש ממנו, אז למה 1500? זה אפילו אומר לי שאני יותר חלש ממנו. בוא ננסה, בוא נראה מה קורה פה. אוקיי, הצוות הכי טוב שאני יכול להוציא, כי אני פוחד, זה. זה לא באמת, כאילו, הצוות שלי לא משנה מה אני בוחר ברגע שהבחור ברמה 800 יהיה 1500. אוף, פאק. כל מקרה. פוק. ככה אני מדבר. לא חשוב. בוא נשב. ויש לו 1,700,000 חיים. והוא נותן לי מינוסים חזקים. והוא לא מקבל דמג' בכלל. דה פאק. כאילו, אני כבר עברתי את זה. אבל לקח לי 7 פעמים לעבור את זה, משהו שלא קורה לרוב בלג'נד. כאילו, זה דבר אחד שיש לי להגיד. אחרי שהכל אצלך ברמם, ותראו, רק נהיה חזק יותר ויותר, ואני מתחיל להיות מפוחד כי נתתי לו טיפה יותר מדי להתחזק. The fuck is going on? כאילו, the fudge. מה לעזאזל? תראו כמה הוא עושה לי. ולמה? זה היה כל כך רנדומלי. ולא תבינו אותי לא נכון, אני מת על זה. אז זה כאילו, זה הדבר הכי טוב שקרה למשחק הזה מאז שהמשחק הזה באמת יצא. והתעדכן להיות אשכרה משחק, ולא חרטה של עיקרון. אבל אם זה יהיה רק פה, כאילו רק ב... אני אקרא לזה גריינד מישן של אקסטרים וג'יטה. בעצם יש קלף של אקסטרים וג'יטה, שזה לא הקלף הזה דרך אגב, זה ספארקינינג וג'יטה. אני אראה לכם את הקלף אחר כך. אם זה יהיה רק בשבילו, הבוס הזה, אני אהיה מאוד מאוכזב. כן, זה היה כיף והכל, אבל למה רק דווקא אליו? זה היה קראי כל כך, במיוחד שאותו אותו דמות לא באמת כל כך טובה. האקסטרים הזה הוא סבבה. כן, הוא סבבה, אבל סליחה על ההפרעה. זה לא יכול להיות פרק שלי בלי שאני אעשה פאק. או וואו, הצלחתי עם הרייזן ראש הפעם. מעניין. בכל מקרה, אני מת על הדמות הזאת. את זאת, כאילו. הספיריט בום גוקו. זה. או, תודה לאל, הצלחתי. אוי. היה שווה להקליט את הסרטון הזה. בכל מקרה, זה הדמות. אקסטרים וג'יטה. והוא סבבה והכל. הוא נותן כל דמות בצבע צהוב. הוא נותן לה בוסט. ובתור קלאב ברמה אחת, כי אני לא משתמש בו בכלל, הוא סבבה והוא פריזה וזה, אבל אפילו, רגע. אלה דמויות מסוג אירו, גרביג'. הנה, אפילו הווג'יטה הזה שהגיע לפני, טיפה יותר טוב. סך הכל. ואני אומר, סך הכל, הוא כוכב אחד. עוד פעם, הוא נראה חלש יותר. אבל סך הכל, הוא קלף יותר טוב. וזה מחרפן אותי. כי לא היה גם משימות. גם לא, הרי אני לא אגע בזה כרגע. גם לא היה כזה דבר. ולא היה סופר בוס. ואני אומר סופר בוס כי בסיפור של המשחק, בוס נראה משהו בסגנון... רגע. אם לא טועה... אז זה. כאשר הצבע הוא שחור, כזה נשמע גזעני. בעצם... הדמות הראשית של זה, זה אשכרה הם מתעניינים בסיפור של המשחק, לא חשוב. אז זה נראה כמו בוס. וזה בולשיט, אבל בכל מקרה, וזה לא בוס, כאילו. גם כשהיה לי את צ'אלות ברמה 600,
זה לא היה קשה. אני יכול להפיס את זה. רק עם הדמות שנותנים לך. לא עם שאלות, עם הדמות שנותנים לי. ברמה 760, שזה גוקו. שהוא לא כזה חזק. ברור שאני פשוט אעשה one shot או two shot עם שאלות, כזה זה יהיה יותר חכם. כאילו תראו את זה. זה אמור להיות בוס. אז כאילו, אני מאוד מקווה שלג'נד יבינו מה הם עושים פה. אני קורא למשחק הזה לג'נד, זה דרגון בול לג'נד, אבל אני קורא לו לג'נד. אני מאוד מקווה שהם יסתכלו על מה שהם עשו פה, ויעשו עוד דברים כמו הווג'יטה המטורף הזה. שאם אני אכנס כמה שיותר מהר לפה, זה. זה אקסטרה, שש. כאילו, פה הם סיימו את זה. פה זה תכלס סיימת את זה, וזה בכלל גרביץ'. כאילו, המשימה היא להרביס אותו ברמה 200, וזה עצוב, אבל בכל מקרה. ואז יש את האקסטרה שזה שלושה דמויות ברמה יותר גבוהה, ואז כאילו, החמש זה כבר רמות 1000, עדיין, יחסית קל. אם אני, לא. יופי, אני גם לא יכול לעשות את זה. אם אני אראה לכם, אני יכול להיכנס לקדמת. פה פשוט נבחרות צוות. בחרתי את אותו צוות. זה לא משנה. אל תעצור עליי. כי ניסית להקליט סרטון של משהו אחר וזה עצר לי פתאום. יותר מוקדם. לפני יומיים. אני מקליט סרטונים כשמשעמם לי. וסתם שבא לי. זה איך הולך סוכות. יש פה אוטומוד, אני לא עושה כלום, לא נוגע במסך, אני כאילו כן נוגע במסך, אבל זה לא עושה כלום. המשחק משחק את עצמו. אני לא נוגע במסך, לא עושה כלום. רק מחזיק את הטלפון. זה ייקח קצת זמן. כי המשחק לא יודע לשחק את עצמו. זה אמור להיות בסדר, יש לי דמויות ברמה 1500. כל עוד הדמויות שלך חזקות יותר מהדמויות של המחשב, ויש את אותו כמות של דמויות, אז הכל בסדר. עוד פעם, זה ייקח קצת זמן, אבל... בכל מקרה, מה שאני מנסה שלא יהיה שקט. זה... אני יכול לעשות בלי לגעת במסך ואני אנצח וזה האקסטרה אחד לפני כאילו, אני יכול כן לשחק אבל תראו איזה קל זה נהיה קל בטירוף או... אומר את זה ואז מפסיד, אה? כמובן לא חשבתי אחרת בכל מקרה אני רק אעשה פה כמה חרטות לא, בעצם תחליף את זה. תחליף את זה. יופי. האוטומוד יעיל! המוד האוטומטי יעיל דווקא. כאילו, הוא יעיל לעוד כמה דברים חוץ מאשר לבטל את הרייזן רע, פאק. עכשיו אפשר לעשות את זה. אז נבחר קלף אקראי. זה עכשיו אני משחק. בכל מקרה, זה יחסית קל! וזה לא יחסית, זה קל. כל המשחק, לג'נד, כל עוד אתה ברמה אשר שווה לרמה של ה-NPC, דגש על NPC, כי האונליין יכול להיות קשה מאוד, במיוחד שאנשים באים עם צוותים משוגעים, כאילו, אני באמת לא יודע איך זה הולך, כאילו, איך לעזאזל הברולי הזה היה חזק כל כך. בכל מקרה. וזה היה כלום לעומת זה. זה היה אקסטרה 5, וזה אקסטרה 6. זה, אני כאילו, הספארקין וג'יטה באדום, אז זה ברמה 2500, אני אקרא לו. הוא לא הגיוני פשוט. יש לו 1730 חיים, או משהו בסגנון. בואו נראה כמה יש לדמות החזקה ביותר שלי, טכנית, שזה הוא. טכנית. 600,000. בוא נבדוק כמה חיים יש לשאלות. שהוא אירו, אבל...
זה הדמות הראשית של המשחק. סך הכל, בתור הירו, זה ההירו הכי טוב שיהיה לכם. הוא דמות מאוד קלה לשימוש, ואני עשיתי אותו מקס לפני שהבנתי שההבדל בין הירו לאקסטרים לספארקינג זה 200 אלף חיים ו-100 אלף פאוור לבל. כל כך קצת חיים. בואו נראה את האקסטרים. בואו נראה את הספארקינג הזה. כאילו את הספיריט בום גוקו שאני מת עליו. למה הם כל כך חלשים? לעומת הגוקו, לעומת הווג'יטה, זה מחרפן. בכל מקרה, מה שאני רוצה, שיהיה עוד כאלה. אני אהבתי את זה ואני רוצה שיהיה עוד כאלה, כי אני יש לי משהו. אני אומר שאם משחק לא יכול לעשות את עצמו, את עצמו מאתגר, שלפחות יעשה בוסים טובים. וכשאני אומר טובים, אני מתכוון שהבוסים יהיו מאתגרים. המשחק יכול להיות חרה. פשוט זבל, לזרוק לפח. אבל יש לו בוס סופי מענה, או בוסים למהלך המשחק שהם מענים. אוי, זה יהיה משחק טוב. תראו את טרריה. אני סתם צוחק, אבל טרריה זה אחלה משחק. בכל מקרה, זה מה שרציתי לדבר עליו, פחות או יותר. זה היה הכל, מקווה שנהנתם. כן? עכשיו אבל אחרי שאני כבר יודע איך לנצח את זה, להשתמש בספיריט בום גוקו, זה כאילו, זה הדרך, זה קצת הרבה יותר קל. עדיין קשה, אבל מי שיעבור את זה פעם אחת, יבין. זה קשה, אבל אחרי שעברת את זה, זה מרגיש הוגן לחלוטין. תגידו לי, מה דעתכם על לג'נד? ממה שראיתם פה ואולי אם אתם יודעים על המשחק הזה ואפילו משחקים בו, מה דעתכם עליו? אם תרצו לראות עוד סרטונים, תנו לייק ותכתבו לי בתגובות שאתם רוצים לראות את זה, כי אנשים לא כותבים בתגובות. אני לא יודע על מה לעלות, אז אני מעלה מדי פעם מה שבא לי. רציתי לשחק לג'נד, אני מאוד נהנה מלשחק קרבות ב-PVP של לג'נד, כי רוב המשחק הזה בין נחמד למשעמם. לעומת זאת ה-PVP, אני לרוב עושה את זה פה, ואל תיכנס לקרב עכשיו, אני לא תודה, לא ברגע זה. זה מאוד כיף, בשבילי לפחות. כל אחד יש לו את הקוסטה שלו. תגידו לי מה דעתכם על המשחק, כאילו על מה שראיתם, האם אתם נהנתם מהסרטון הזה, איך אני יכול לשפר סרטונים על לג'נד או בכללי, זה מה שאני רוצה לדעת, אולי בקרוב, כשאני אומר קרוב אני מתכוון מתישהו בשנה הקרובה, אני מבטיח שזה יהיה השנה, השאלה איזה שנה, שנת לימודים או שנה 2000 אנחנו ב-2018, נכון? נראה לי שכן, אני לא יודע באיזה שנה אנחנו. מה הולך איתי? 2018, 100%, כן, יופי שון, אתה גאון, בכל מקרה, אני הייתי שון, מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא.